יום העצמאות שמח, שלום וברוכים הבאים למדריך, למנגליסט המתחיל. אני יונתן בורוביץ', שף של מסעדת M25 בשוק הכרמל, והיום אנחנו נעשה מדריך מצולם להתחלת מנגול שנאמר מנגל. מה אנחנו צריכים בשביל למנגל? מנגל, מערום של פחם, מדליק פחמים, מצת, וכמובן נפנף. שלב הראשון, הדלקת הפחם. אני מטפטף טיפה מהחומר הזה. יש לי אביזר ישראלי למהדרין, נקרא נפנף, ואני עוזר לאש לקבל קצת אוויר. הפחמים ידלקו בעוד מספר דקות, ועד אז נעבור לשיפודים. אני מתחיל בלשפד את שיפודי השוק טלה, ואני מלביש אותה על השיפוד בצורה כזו. כמה שיותר שטח פנים של הקובייה. חשוב מאוד לשמן את הרשת של המנגל על מנת שהבשר לא ידבק לנו. כל פעם שאתם ממנגלים אתם חייבים טיפת שומן בקר ונשמן את הרשת. כל הפחם הפך משחור ללבן, וזה אומר שאפשר להתחיל לצלות, אפשר להתחיל בחגיגה. מאוד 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 חשוב להניח את הבשר ולא לגעת בו, להתאפק. לשיפודים יש פחות שומן מלקבב, ולכן אני אוהב מאוד להבריש אותם בשומן לפני שאני מעלה אותם על האש. עוד הברשה של שומן מלמעלה. מתי אני יכול לגעת בבשר? כשהוא מתנתק בקלות מהמנגל. זה הפלנק בעצם. נתח מדהים בצליעה, אחריו אני מניח את הסקרט, אחר כך את הכפפה, לבסוף את שוק הטלה. ובקלות, בול, אני נותן לו ויש אחרון ממש לפני ההוצאה, והחוצה. ואני עובר לצליעת המנדיל, אני לא משמן אותו, נניח אותו על חלק פחות חם במנגל. אני עובר לצליעת הארייס. יופי, ואני עובר לצלות אותם על הצד. שימו לב, שליטה מלאה בארייס. ימינה, שמאלה, קדימה, למעלה, אחורה, לצדדים. לוקח אותו לקרש, סכין חדה, בשר בפנים כבר חצי מבושל, אני נותן עוד דבר כזה, מעמיד אותו ככה, ואופה דרופה, וחזרה למנגל. מלח אטלנטי, מיובש וגרוס, מנדיבות, מרחק הגון. חברים, הכל כבר מוכן, אני רעב, מה איתכם? יניב, בוא. שולחן המנגל של מיט מרקט ליום העצמאות, ה-71 למדינת ישראל. כמו שאתה רואה, שדרגתי אותך פה עם זכוג גם. אתה יכול רגע להדגים בבקשה איך אתה מגלגל פיתה אחת? בערות. רגע, אבל תן שנבין מה אתה עושה. רגע. הנה, שאריות של הבצק יוצאות החוצה. עכשיו, אתה מכיר את זה, יאו ערדי, זה קציצה? כן. יאו ערדי. ישראל, 71. מזל טוב. מזל טוב למדינת ישראל.